לגבי, אני יודע שנוהגים לפעמים את הקושי הזה שמחשבה תופסת מקום, וספר תופס מקום הרבה יותר קל להגיד שזה פיזי. אבל הספר עצמו, המשמעות שלו, היא במחשבה בכלל, היא לא... עכשיו תראה משהו יפה. מה אתה אומר? אתה אומר, אתה יודע, הספר הזה, שנראה לך שהוא תופס מקום ממשי, הוא בתכלס רק תופס לך מקום במחשבה. כי אם אתה היית יכול לדמיין פה שני דברים, אז היית אומר שגם הספר לא תופס מקום. למה אתה חושב שהספר תופס פה מקום? כי במחשבה אתה לא יכול לחשוב על שני דברים בזמנית. אם היית יכול לחשוב פה על ספר ועל עוד משהו, היית אומר, הספר לא תופס מקום. אתה חושב שהספר תופס מקום, רק אתה לא יכול לחשוב על שני דברים. נכון? זאת אומרת שהחוויית מוגבלות המקום זה בגלל שאתה לא מסוגל לראות פה שני דברים. אם היית מסוגל לראות פה גם זה וגם אוויר, זאת אומרת, זה לא תופס מקום, אפשר לשים פה כמה שרוצים. היית יכול להכניס לתוך הספר עוד דברים ועוד דברים ועוד דברים, כי אתה יכול בראש לדמיין עוד דברים ועוד דברים ועוד דברים. אתה שאתה לא יכול בראש להכניס 10 דברים לאותו מקום, כי המחשבה עצמה תופסת מקום, לכן אתה אומר לו, הספר תופס מקום. אבל בוא נלך צעד אחד אחורה, מה הוא בעצם אמר? הוא אמר לך, אתה יודע, המוגבלות של המקום הזאת, חוויית המקום הזאת מוגבלת, בגלל שבמוח שלך יש הגבלת מקום של שתי מחשבות. אבל הגבלת המקום של שתי המחשבות היא בגלל הגבלת מקום עוד יותר מוקדמת. בגלל שיש מקום מעל המקום כאילו, בגלל שאתה לא מצליח להכיל את הדבר והיפוכו, לכן אתה לא מסוגל לחשוב שתי מחשבות, לכן אתה חושב שזה תופס מקום. כן, אבל זה, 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 אבל אפשר להגיד שזה חייב להיות ככה, במובן הזה שחייב, בגלל שזה, זה, זה מהות הנפרדות, כי אם הייתי יכול לחשוב על זה, נגיד כמה דברים באותו מקום, אז לא הייתה נפרדות. אני אומר שזה בעצם הנפרדות. אתה מציג את זה אותו בעיה. רק רציתי להראות שחוויית המקום הממשית, היא נובעת מהגבלה. אז זה לא הגבלה. זה לא, הגבלה כאילו... זה לא משנה הגבלה. לא, כן. לא, זה לא הגבלה. תשים לב מה אמרת, שההגבלה נשמע שלילי. נכון, אני מודה, אני... אז קודם כל זה בעיניך. דבר שני, הבעיה יותר גדולה, שבעיניך השלילי נשמע שלילי. זה רע מאוד. אבל מה רע בזה שזה רע מאוד? אני אסף רגע, אסף. כן, כן. קודם כל אני מסכים מה שאתה אומר, אבל זה שעושים. אתה כאילו אומר, למה אתה שואל את זה ואומר שזה רע? ולמה אתה שואל את זה רע? סתם, בעיקרון, למה אתה שואל ואומר שזה רע? נכון. ולמה אתה שואל את זה שזה רע? כן. עכשיו... תן יותר לשני. עכשיו, רציתי לשאול את זה הזמן, אמרנו שכל דבר אנחנו נחתך על איזה זמן למקום. אז השאלה היא, מה חותך את הזמן? מה? מה חותך את הזמן? אתה בעצם שואל, מה גורם לרגע אחד להיות ככה ולרגע אחד להיות ככה? למה יש נפחות? לא למה, מה חותך? זה אותו שאלה, זה בעצם איך נוצר הנפרדות. נו, זה אותו שאלה, אתה שואל בעצם מה מהות הנפרדות, איך יש הבדל בין הרגעים? כן, מה חותך אותה? אני אספר לך את זה עוד יותר. תרכז. למה אמר לי רוצה לדבר? לא, תרכז, אני אספר לך את זה עוד יותר. אני אספר לך את זה עוד יותר, תקשיב, רגע, תקשיב. מי יודע מה היה ברגע הראשון של הזמן? הכל. אז הוא רואה את הכל. היה כל אחד. לא, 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 תסתכלו, תסתכלו, תסתכלו שנייה, תחשבו בהיגיון. היגיון. זה נקודה אחת. הרגע הראשון של... היה ברור. אבל אני רוצה להסביר את השאלה עוד פעם. יש פה ספר? לא. יש מציאות? כן, יש זמן? כן. זמן, עכשיו. אנחנו כרגע נמצאים בזמן מסוים. עכשיו, בזמן הזה יש כרגע ספר פה. למה הספר הזה פה? כי לפני כן היו סיבות אחרות שגרמו לספר הזה להיות פה. סיבה. ולפני כן היה עוד סיבה, כאילו הייתה עוד מציאות ועוד מציאות. מה היה בפריים הראשון של הסרט? זה מה שאני שואל. סוף של הרגע. לא היה זמן. בפריים. מה? לא היה זמן ונוצר זמן. קודם כל זה לא יכול להיות. להגיד לא היה זמן, זה לא שהיה פריים אחר של אין זמן. דבר שני זה לא נכון, דבר שני זה לא נכון, כי הזמן הוא עד עם סוף. בלופ, תרוץ אחורה, תראה זה עד עם סוף, זה לא, מה זה לא, זה מנה פה, מה זה לא, זה מנה נשני. היה כל מה שיהיה. אז איך פתאום נהיה רק ספר? אז מה פירק אותו? להגיד את היה את כל מה שיהיה, זה בעצם להגיד אין זמן. זה בעצם להגיד הכל היה כאחד. אין פריים ראשון, זו שאלה מטעה. הפריים הראשון עכשיו. הפריים הראשון עכשיו? כן, והוא לא ראשון גם, אבל אין זה... רגע, שנייה, אתה לא יכול להגיד הפריים הראשון עכשיו, כי יש לך זיכרון שהיה קודם. לא, אם אתה לא היה בפריים הראשון, זאת אומרת שהיה משהו לפניו. מה השאלה? מצד חוויית הזמן שלך, תנסה לחשוב אחורה, מה היה פעם בהתחלה? תראה, תסתכל, כאילו, תראה, בהיגיון יש מציאות, מציאות, תמונת מציאות, סלייס.
זה תוצאה של מה שהיה לפניו, זה תוצאה של מה שהיה לפניו. מה הראשון שהוביל לתוצאה הזאת? רגע, קודם כל זה לא מחייב. אני אומר שזה מחייב. מצד החוויה. מצד החוויה, אוקיי. מצד זה שזה מחייב, אוקיי. מה השאלה? מה הראשון? השאלה מתאה. מה הראשון? אתה אומר שאלה לסוף שם. ומה לדעתך, רגע, שנייה, רגע, שנייה, תחשבו איזה בידון. אז מה היה בנקוד... לא בקטע של נקודת התחלה. טוב, אז מה לפני... אז רגע. שאלה נכון. אז השאלה היא כזאת, תראו, אם אין התחלה לזמן, כאילו, אז מה דוחף פה את האירועים, זאת אומרת? כאילו, כי אתה צריך איזה משהו שדוחף אותו, כאילו, זאת אומרת, לא, לא, זה לא התחיל. אם הסרט לא התחיל, איך אתה משדר אותו? לא התחיל, הוא משודר כל הזמן, הוא אינסופי. איך הוא משודר? מה זה? אז זה כמו שאלה... הוא משודר כל... לא, אתה אמרת אותו דבר, הוא משודר כל הזמן, נכון, אני הכי מחבר אותו לשלך. כן, תראו, הוא כל הזמן משודר. הוא כל הזמן משודר. לא התחילו. רגע, לא, לא. אבל אם הוא תמיד היה משודר, אז למה דווקא עכשיו משודר זה ולא משהו אחר? לא, זה למה כרגע הצורה הזאת? לא, זו אותו שאלה. אז התשובה לזה כמובן, שגם היא כתובה בספר, נכון? ברור. לא, אבל אני אסביר לכם, שנייה, בעיקר תחשבו. מפה נכנסים לנושא של יקומים מקבילים. אני אסביר לכם מה זה אומר. בעיקרון, בעיקרון, אתה יודע מה היה ברגע הראשון של הזמן? ומה היה בשלושה רגעים לפניו, ומה היה ברגע האינסופי, מה שאתה רוצה, באיזה רגע שאתה רוצה, היה בו את מה שיש עכשיו ואת מה שיש בכל הרגעים. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? חכה רגע. מה זאת אומרת? זאת אומרת, כרגע יש מציאות בצורה מסוימת, מאחר תהיה צורה אחרת, על פני אינסוף זמן יהיה צריך כל האפשרויות. אינסוף זמן, אינסוף זמן, בסוף יהיה את האפשרות הזאת. באינסוף זמן, בסוף יהיה מתישהו, אוקיי? קח את כל האפשרויות האפשריות, ותדמיין שכולם קיימות כרגע. אתה רואה את הספר פה? אתה רואה את הספר פה? לא פה? אוקיי, יפה. אתה רואה אותו פה? עכשיו, מסתכל. דמיין שכל האפשרויות קיימות באותו רגע, באותו רגע. אבל גם באותו מקום. מה זאת אומרת באותו מקום? כלומר, תלביש את הכל בבת אחת. ככה, אתה רואה מה שיש שם? עכשיו, דוגמה, אתה רואה פה משהו? אתה רואה פה משהו? דמיין את כל הדברים שיכולים להיות פה, מה יכול להיות פה? הכל בעיקרון, אתה יכול לשים פה מטוס, פיל, מה שאתה רוצה, נכון? פרה. מה שאתה, פרה, חייזר בצורת מידה, מה שאתה רוצה, יפה. עכשיו, תבין, עכשיו, תבין משהו, בכל מקום, בכל זמן יש את הכל. כרגע בנקודה הזאת, בציר הזה של הזמן, יש את סך כל הדברים. התודעה של הבן אדם חובה רק צורה אחת. אתה בכל רגע חווה צורה אחרת, אבל מצד האמת, כרגע פה, בזמן ובמקום הזה, שצריך כל האפשרויות. סבב, אבל למה? עכשיו, רגע שנייה. רגע, חכה, חכה. זה סוד הנפרדות, אחרי כמו. חכה, עכשיו, השאלה נשאלת היא, למה אני חווה דווקא את זה? אז למה? אם כרגע פה בחדר יש ג'ונגל וספארי וזה מה שאתה רוצה, חלל, אז למה אני רואה פה דווקא את זה? אז רגע, שנייה. אז קודם כל, תדע לך שמצד האמת, כרגע פה במקום הזה, יש גם אחד בדיוק כמוך, שרואה את הג'ונגל. גם זאת אפשרות. כרגע יש אחד אחר שרואה את זה, אתה יודע למה אתה רואה את זה? מה אתה חושב, למה אני רואה את זה ולא את זה? שוב, אתה כרגע רואה גם את זה וגם את זה. אבל אני לא רואה, לא, אבל אתה רואה, אז תראה, אני אומר לך, אתה רואה גם את זה וגם את זה. ובכל זאת, למה זה? לא, אלא, אתה קודם כל... כי אתה אחת מהאופציות, מה זה בכל זאת? אבל לא דווקא האופציה הזאת. לא, יש גם את האופציה הזאת. לא דווקא. אתה כרגע, ואומר, למה אני רואה רק את זה? תשובה, אתה לא רואה רק את זה. אתה כרגע רואה גם את השני. אתה אומר, אבל למה אני לא מרגיש את זה שאני רואה גם את השני? תשובה, אתה כרגע גם מרגיש את השני. אתה אחד... אתה לא חווה את זה? אז תשאל, אז למה אני לא חווה את זה? תשובה, אתה כרגע גם חווה את זה. אבל אני לא חווה את זה. למה? תשובה, אתה כרגע גם ההפך. אבל תתרכזו משהו מעניין, אני מסור פשוט. מהצד שיש שתיים, אתה אף פעם לא תסיים את הלופ של הלמה. מה אתה אומר? של הלמה. של הלמה זה ככה ולא אחרת. כי כל הסבר שלא תיתן, ולמה הוא עצמו קיים? אתה יודע למה אתה רואה את זה ולא אחרת? כי סיבה כלשהי. רגע, ולמה זה ככה ולא אחרת? אין לזה סוף ללופ. אבל, ולכן אנשים מתעשים לשאול. אבל אם תנסה להבין מה זה זמן, מה זה מקום, ותבין שזה אחד בסוף, אז זאת אומרת שבכל זמן, בכל מקום, יש את הכל. כי אם כל העולם כולו נמצא בשום מקום, אם כל העולם כולו, תסתכלו, אם כל החדר הזה נמצא בתוך נקודה אחת, אז איפה שאתה נמצא? אז איפה שאני נמצא, תכלס. נכון? אם מה שיקרה מחר ומה שקרה אתמול קורה באותו רגע, אז לא שאנחנו לשאול למה זה קרה אתמול, למה זה קורה מחר, זה קורה שניהם באותו רגע, רק אתה נדמה לך שזה קרה.
אבל כשאתה מתבונן לתוך, תראו, אם בן אדם בלופ של הזמן, מה לפני, מה לפני, מה הסיבה? אבל אם הוא מסתכל לתוך הזמן, שמבין שזמן זה בעצם אחד, ומקום אינסופי זה בעצם אחד, זאת אומרת שבעצם הוא אמור להבין שמצד האמת הפנימית של המציאות, אתה יודע איפה השמש נמצאת ואתה באותו מקום בכלל. למה? כי כל המקום כולו נמצא בשום מקום. בתוך הנקודה שבתוך שום מקום. אז אם אתה מתחיל לצמצם, אתה חוזר לנקודה, אז לא צריך לשאול למה אני פה והוא שם. כי אתה באותו מקום. ולגבי מה, נגיד, אירועים, שזה קדם לזה, זה סיבה, סיבה, סיבה. איך זה מעלים את הסיבתיות? כי אם אתה מבין שכל האירועים קורים באותו רגע, אם כל ציר הזמן מתרחש בתוך שום זמן, אז כל האירועים מתרחשים באותו רגע. אז אם באותו רגע לא צריך לשאול למה זה קרה לפני, למה זה קרה אחרי, מה הסיבה, מה לא סיבה. הכל כאן, כל הזמן, בכל מקום. עד כדי כך שהזמן ממלא את המקום והמקום ממלא את הזמן. כאילו זה אחד לגמרי. וזה אחד לגמרי, אין שאלה. אז מה, אז סיבתיות זה לבוש של זמן? רצף אירועים? כן, אם אין לך זמן, אין סיבתיות. סיבתיות זה רצף של אירועים. אתה לא יכול לראות, אתה לא יכול לראות. אז באמת, אז באמת אין סיבתיות? או שמפרספקטיבה מסוימת יש סיבתיות? בפרספקטיבה מסוימת יש. אז אוקיי, בפרספקטיבה שיש, מה? בפרספקטיבה שיש סיבתיות, יש סיבתיות ואין הסבר למה. אה, ככה? אין איזה סוף לסיפור. זה כל הרעיון שאין תשובה לשאלות שבאות מחר. לא, לא, יש תשובה דרך אגב. אתה יודע כמה זמן לוקח להסביר אותה? אין סוף זמן. למה, תראו, למה יש פה ספר? אם אני אתן לך תשובה של כי, ייקח לנו אין סוף זמן. אני יכול לתת לך תשובה, אבל ייקח לנו אין סוף זמן להגיע להתחלה. כל דבר, ולמה זה ככה? למה זה ככה? אין סוף זמן. בסדר, אין סוף זמן, שב, תחפש. אבל אם תתבונן מהו הזמן עצמו, אתה תבין, רגע, שניהם קיימים באותו רגע, שניהם באותו מקום, זה בכלל אחד, אין הבדל בין המהות לצורה. אז אם אין הבדל בין הנפרדות לבין האחדות, וזה אחד, אז לא שרח לשאול. מנו, הלאה. אז אנחנו שואלים בעצם בשביל מה? כדי להגיע להבנה שבסוף תמיד יש אין שאלה. יכול להיות שהמפגש הזה עכשיו לא קורה? לא יכול להיות, הוא גם כרגע לא קורה. הוא גם לא קורה. נכון, זאת האמת, אתה רוצה שאני אשקר אותך? הוא קורא. תראו, שבן אדם שואל את עצמו, למה עשיתי ככה וככה? בן אדם נגיד שואל את עצמו, בן אדם שואל את עצמו, למה אני אוכל עכשיו תפוח? למה אני לא עושה משהו אחר? אתה רוצה את התשובה האמיתית? התשובה האמיתית שכרגע אתה גם אוכל תפוח. זאת אומרת, אבל לא רואה. טוב, שפשפת העיניים, אתה חייב לראות.